גל האומיקרון צובר תאוצה גם בישראל. מספר המאומתים הוודאים לווריאנט עלה היום ל-341, עוד 807 מקרים בחשד גבוה. אנחנו נמצאים בפני עלייה דרמטית בתחלואה. זן האומיקרון מאוד מאוד מדבק. לגבי החומרה הקלינית שלו עדיין לא ברור, אבל כמובן שגם אם החומרה תהיה פחותה והדבקה פי 4, אז עדיין יכול להביא לעומס אדיר על המערכת. נוכח המצב בשעה זו, דנים שרי קבינט הקורונה בצעדי בלימה חדשים. בפתח הדיון אמר ראש הממשלה בנט, אנחנו צפויים לראות מגמה של הכפלות כל יומיים שלושה בזמן הקרוב, אולי פחות. הציבור צריך להיות מודע לכך שצפויה עלייה דרמטית בתחלואה. זה לא הגזמות, זה הצפי, ואני מעריך שזה יגיע מאוד מהר. הברירה היא בין הגבלות וצעדי מנע עכשיו, לבין צעדים הרבה יותר קשים אחר כך. אני חושב שהדבר הכי חשוב כרגע זה הסברה לאנשים, כמה חשוב לשמור על מסכות, ריחוק פיזי, והגבלת התגודדויות. מצד שני, אני חושב שלא נעשה מספיק בכיתות בתי הספר. למשל, הנגשת החיסון לילדים. מקדם ההדבקה הגיע היום כבר ל-1.28, ומספר המאומתים שהובחנו אתמול, 1304, הוא הגבוה ביותר מזה חודשיים. הערכות הן שמספר המאומתים היומי ילך ויעלה בקצב מהיר מאוד. אני חושב שיש מקום, בטח בשלב של התפרצות של מגיפה, להגביל אנשים שהם לא מחוסנים, להגיע למקומות שבהם יש התקהלות של אנשים שהם מחוסנים. אנחנו יודעים שהם מדבקים הרבה יותר, ואנחנו יודעים שאנחנו נמצאים כרגע בהתפרצות, היא כנראה הולכת להיות מאוד משמעותית. הערב פורסם בכאן חדשות על מקרה התמותה הראשון בישראל של אדם שנדבק באומיקרון. מדובר בחולה בשנות ה-60 לחייו שסבל ממחלות רקע רבות. ואף שבינתיים מספר החולים במצב קשה לא עולה, בבתי החולים כבר מכינים שוב את מחלקות הקורונה. אנחנו מוכנים, אבל קיבלנו גם הוראה ממשרד הבריאות לצפות למאות חולים. אנחנו היינו שיאנים בארץ, ברגע מסוים היו אצלנו כ-180 חולים בבת אחת. יש תחזיות שחורות בגל הזה שאומרות שיהיו יותר מ-180 חולים. אני מאוד מקווה שלא, כי אני חושב שכבר בפחות יש קושי במערכת שסובלת גם כך מיטת תקינה. בהתפרצות תחלואה חריגה במעלה אדומים התגלו כבר קרוב ל-200 מאומתים, מרביתם תלמידים משלושה בתי ספר בעיר, חלקם כבר הובחנו כנשאי אומיקרון, אחרים חשודים. רובם זה החטיבות, זה ילדים שכבר חוסנו בעבר, והיום הם נחשפו לקורונה פעם נוספת. בערך בין 4-5 בתי ספר לומדים מרחוק. ככל שעובר הזמן אנחנו רק מרחיבים את המעגלים. אם היינו ביום חמישי 17 מאומתים, היום אנחנו מגיעים למעלה מ-150, ונראה לי שאנחנו נגיע גם להרבה יותר. מלבד הגבלות התקהלות והחמרה של התו הסגול והירוק, שעליהן ממליץ משרד הבריאות לשרי הקבינט, במטרה לצמצם ככל האפשר את ההדבקות, ממליץ המשרד גם להחמיר את תקנות החינוך ולאסור לימודים פרונטליים ביישובים אדומים וכתומים, שבהם שיעור התלמידים שהתחסנו נמוך מ-70%.